סדר בקונסילרים שלי ומצאתי 6 שהם בין הטובים ביותר שהיו לי. מדרגת אותם מהפחות מומלץ למומלץ ביותר, אבל עוד פעם כולם טובים. במקום השישי, ואולי קצת יפתיע אתכן, אלה הקונסילרים של טארט בגרסה הסגולה, לא הגרסה הבהירה יותר שהיא יותר לחוטית. זה קונסילר שהוא מאוד כבד, יש לו כיסוי מאוד גבוה. מה שאני רואה במהלך היום זה שהוא נכנס לקמטוטים, ואני לא תמיד צריכה את כל החומר הזה מתחת לעיניים, אז הוא פחות עובד לי בזמן האחרון. חמישי, אלה הקונסילרים של נארס, קונסילר באמת מצוין, נהדר, יש לי אותו בהמון גוונים, שאני פחות ניגשת להשתמש בו. זאת הסיבה. אני לא יודעת להגיד מה, הוא באמת מצוין, הוא גם כיסוי בינוני עד גבוה, ואפשר לבנות איתו עוד כיסוי. הוא מחזיק לאורך זמן במהלך היום, אבל אני מוצאת שאני פחות ניגשת אליו. במקום הרביעי, אלה הקונסילרים של דיור מהסדרה של הפוראבר, יש להם כיסוי גבוה, בינוני עד גבוה, שאפשר באמת לבנות איתו מתחת לעיניים. אני משתמשת בו גם להסתרת כאויות, גם להערות, קונסילר מצוין, עמיד, מחזיק מעמד לאורך זמן. לי מרגיש באופן אישי שיש בו טיפה פחות לחות להמשך היום, ואז הוא כן נכנס בקמטוטים. במקום השלישי, לפני שנה בערך מק הוציאו קונסילרים שנקראים סטודיו רדיאנס, קונסילר עם 80% רכיב לחות, כיסוי גבוה, עמיד ל-24 שעות, מאוד מאוד לחותי, אפשר להרגיש את זה, לא נכנס בקמטוטים, לא כבד מדי מתחת לעיניים, קונסילר מצוין. במקום השני נמצא הקונסילר של שיסיידו, אני נחשפתי אליו רק לפני כמה חודשים, קונסילר שהוא מאוד מאוד קל משקל, כאילו lightweight, בקושי מרגישים אותו על העיניים, זה מה שיש לי עכשיו, אגב, הוא מצוין, לחותי, מחזיק לאורך זמן, לא נכנס בקמטוטים, אני סופר ממליצה עליו. במקום הראשון, טוב, אני חושבת שלא היה כאן ספק, אלה הקונסילרים החדשים מהסדרה של הייגלם, של נטשה דנונה, איזה קונסילר, פשוט סוכריה, הדבר הכי טוב שאת תעשי לתיק האיפור שלך, פשוט לחותי, מחזיק מעמד לאורך זמן, גוונים כל כך יפים, מתאימים לכל אחת, אין סיכוי שיצא לך לא כתום מדי, ולא אדום מדי, ולא ורוד מדי, ולא באמת, ולא ניטרלי מדי, אין אחת שלא תמצא את הצבע שלה, באמת קונסילר שלא מרגישים אותו מתחת לעיניים, הוא מדהים, מחזיק לאורך זמן, פורמולה באמת הכי טובה שנתקלתי עד היום, פשוט רוצו לקנות אותם בגוון שלכם, הלך. הבלתי מעורער.